שלום עדה. שלום לכולם. מה זה בנג'י פיטנס? בנג'י פיטנס זה תחום חדש בספורט. הוא התחיל לצבור תרוצה לפני שנתיים, והשנה הגיע לארץ, ואנחנו נמצאים הראשונים בחיפה והצפון בכלל. למי מיועדים האימונים? האימונים מיועדים לילדים, למבוגרים, נשים, גברים, וכמובן גיל הזהב. למי לא מומלץ האימון? האימון לא מומלץ לנשים בהיריון, אנשים שעברו בשנה האחרונה ניתוחים מסוימים, כמו החלפת מברקים בברכיים, בגב, וזהו, חוץ מזה אפשר כמובן להיוועץ ברופא ולהביא אישור מהרופא, וכמובן גם להתייעץ איתנו, להרים אלינו טלפון ולהתייעץ. כמה זמן עורך השיעור? השיעור עורך שעה, מתוך השעה יש רבע שעה שאנחנו מכינים את עצמנו לבנג'י דרך אימוני יוגה שאנחנו מעבירים, ו-45 דקות זה אימונים אינטנסיביים על הבנג'י. מה היתרונות של בנג'י פיטנס? יש הרבה יתרונות לבנג'י פיטנס. היתרונות הבולטים זה הורדת עייפות כרונית, יש אנשים שסובלים מעייפות כרונית, העלאת מצב רוח, גמישות שרירים, חיזוק טונוס של שרירים, עיצוב וחיתוב. איפה מועברים השיעורים? השיעורים מועברים בחיפה, ברומי סטודיו, מרכז פנורמה. חיים האימון בקבוצות או אינדיבידואלי? האימון הוא גם בקבוצות וגם אינדיבידואלי. יש לנו אימוני קבוצות רגילים, יש לנו אימוני קבוצות משפחתיים, ואימון אחד על אחד, אינדיבידואלי, פרטי. באיזה לבוש מומלץ להגיע? מומלץ להגיע בטייץ ונעלי ספורט, כי על מכנס הטייץ אנחנו לובשים מכנסיים טרמיות ועליהם את הריתמה. לכן נורא חשוב להגיע עם טייץ כדי שיהיה קל יותר לשים את מכנסיים הטרמיות. על כמה תרגילים עובדים בשיעור? בשיעור אנחנו עובדים בין 5 ל-10 תרגילים, תלוי בקבוצה, אם זו קבוצה מתחילה או קבוצה מתקדמת. ככל שהקבוצות מתקדמות, כך כמות התרגילים גדלה ואיכות התרגילים יותר קשה. מה מקבל אדם שמתאמן על בנג'י פיטנס? אדם שמתאמן על בנג'י פיטנס, קודם כל הוא מרגיש את העייפות הכרונית מתפוגגת לו, יש לנו שריפת קלוריות, יש לנו העלאת קצב הלב, ויש לנו גמישות של שרירים וחיזוק כל השלד. האם אפשר לומר שבנג'י פיטנס מועיל יותר מכל אימון אחר? כמובן, בנג'י פיטנס תורם רבות לאיכות חיים.